היי גייז, מה קורה? אז אנחנו כאן לעוד סרטון, והיום חשבתי שנעשה סרטון קצת אחר. אתם מקבלים ממני מלא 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 המלצות על מוצרים במשך השנים, וחשבתי שאולי יהיה מעניין לשמוע על מה קלר ממליצה. את בביקור מקנדה, ולכן את באת עם תיק איפור אחד. מבחינתי, כשאנחנו בעצם מטיילים ואנחנו מוגבלים לתיק איפור, אז המוצרים שיש בתוך התיק איפור שבחרנו להביא איתנו, זה בדרך כלל מייצג את המוצרים שאנחנו באמת באמת לא יכולים לחיות בלעדיהם. בדיוק. כי אנחנו הבאנו אותם עד לחול איתנו. אז חשבתי היום שאנחנו נחטט לך בתוך התיק, ונראה במה אמא שלי אוהבת להשתמש, ונראה אם אני מסכימה. פתחתי את התיק, וככה הוא נראה, יש כאן מלא מוצרים. והמוצר הראשון שבעצם בולט לי בעין זה מוצר שאני הבאתי לך ואני מאוד אוהבת ואני מאוד אוהבת. בוא נדבר קצת עליו. זה מוצר של דרמולוג'יקה, זה הפוטו נייצ'ר פירמינג סירום מהסדרה של ה-Age Smart. זה בעצם סירום שמיועד לאור של מבוגרות יותר, ולכן הוא לא מיועד לי, ולכן אני מביאה לך. איזה מזל היה לי. המוצר הזה מיועד לנשים שחוששות מסימני הזדקנות בעור. יש כאן two phases. בתוך הסרום יש שני חורים שבעצם שאת לוחצת, אפשר גם לראות את זה כאן בבקבוק, אולי סגול וכחול, שאת לוחצת אז יוצאים שני חומרים בו זמנית, שבעצם זה אמור לשמר את המראה הצעיר וזוהר לאור, וכמובן למנוע הזדקנות, סימני הזדקנות. כאילו הם טוענים שאמורים לראות הבדל אפילו כבר מהשימוש הראשון. אני משתמשת בו כבר 4 שבועות ואני מרגישה שינוי. נכון? מרגישה שאני גדול מאוד. אנחנו בעצם עשינו ניסיון עם הסרום הזה, ובעצם מהיום שאמא שלי התחילה לנסות אותו, אנחנו צילמנו אותה פעם בשבוע, ללא איפור, באותם תנאים של אור, באותו לוקיישן, כדי שבאמת נוכל לראות את ההבדל, ואנחנו ראינו הבדל מאוד מאוד משמעותי, בעיקר באזור של הלחיים, נכון? באזור הזה. כשאת בעצם הגעת לארץ, באמת הכמטוטים באזור הזה היו מאוד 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 בולטים, והיום הרבה פחות. סתם ממעניין אתכם קצת לדעת על המרכיבים, אז בעצם מה שבאמת הוואו כאן זה הפפטידים, חומצה שמגיעה מקפה ממדגסקר. אבל בוא נגיד את האמת, אנחנו פשוט מאוד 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 שמחים על הסרום הזה, כי אנחנו באמת רואים הבדל באור שלה. זה הסרום. מה עוד את משתמשת? אני משתמשת בקרם לחוד בבוקר. זה אני שמה קודם כל כשאני יוצאת לרחוב, אני שמה את סנטן לושן. כן, זה בעצם קרם לחוט עם הגנה מהשמש SPF 30, אבל למה אמרת כשאני יוצאת לרחוב? מה הכוונה? את לא שמה הגנה מהשמש כל יום? כן. הכוונה היא כשאני לא בבית. אם אני בבית אני לא שמה את זה. איזה קרם לחוט את משתמשת? איפה הוא? שכחת להביא אותו אז. שכחת להביא אותו. אני לא יודעת את השם כי את נתת לי אותו לפני כחודש, ואני לא יודעת מה השם שלו. מעולה. זה היה ג'אר גדול לבן עם יחסי חום כזה. ואת ממליצה עליו? הוא לא רע, הוא קצת דק מדי. אני הייתי רוצה משהו יותר עשיר, אבל אבל אנחנו לא יודעים מה הוא, אז זה לא באמת משנה. יופי, עם כל הכבוד. אני הולכת לחטט פה, אז בוא נראה. המייקאפ היומיומי שלך זה ה-WR של הסילאודה? כן, לפעמים אני מתאפ בין זה ובין זה. אוקיי, אז גם קליניק Even Better SPF 15. מה את מוצאת שההבדלים ביניהם? אני אוהבת יותר את זה. למה? הוא יותר נוזל, הוא יותר נעים לעבוד איתו. זה אני לא יודעת, זה לפעמים אני שמה כשיותר קר בחוץ, יש לי הרגשה שהוא יותר נותן כיסוי יותר עבה. מה זה קשור לקר? כאילו כמו סמיכה, בוא להסביר את זה. אוקיי, אז בואי אני אסביר לך מה ההבדלים במייקאפים, אולי את תביני למה את אוהבת את זה כשקר. זה מאוד מאוד מט ומאוד מאוד מכסה ומאוד מאוד עבה דווקא. נכון. אבל כשקר, האור שלנו עוד יותר יבש, ולכן משהו שהוא מאוד מט, לא נראה טוב. נכון. זה יותר לחוטי. נכון. הם שני מטים, אבל זה קצת יותר לחוטי. לא ידעתי להסביר, אז כנראה שזו הסיבה. אוקיי, שני המייקאפים האלה באמת מעולים. לקונסילר את משתמשת בסטודיו פיקס של מק, ה-24. מה את חושבת עליו? אני אוהבת אותו מאוד, רק יש לי הרושם שהוא יותר מדי כתום בשבילי, אני צריכה טון אחד יותר בהיר. הקונסילר הזה באמת מצוין, הוא מכסה וקל לעבוד איתו ולטשטש, אני מאוד אוהבת אותו. הגוון שיש לך הוא NC25, שזה אומר שהגוון לא כתום בכלל, הוא דווקא צהוב. הצהוב הזה מעולה לך לאזורים איפה שיש לך אדמומיות בפנים. לך באמת יש הרבה אדמומיות בפנים, יש לך הרבה נימים. אני שם אותו פה.
אני שמה אותו כאן, ומה שנשאר אני ככה מטשטשת איפה שיהיה. אז לך יש באמת בעיה של קופרוז ונימים בפנים, ולכן יש לך הרבה אדמומיות בפנים, זה מעולה לשים על הסנטר, מסביב לאף, כל מקום שיש לך אדמומיות, וגם לא, האזור הזה יותר כחול וסגול אצלך, צריך דווקא משהו קטמטם יותר. אין לי. רמז קל לבא שלה. ומה שנשאר, אני גם שמה על הפפיים. על הפפיים זה נהדר, כי הפפיים כן. שלך באמת אדמומי, יש אדמומיות כן. וזה, אז כן. זה מעולה. אז אם את מרגישה שהצבע הוא צהוב לך, הוא צהוב לך לכאן. כן. וזה נכון, כי כן. את צריכה משהו שהוא יותר קטמטם ולא יותר בהיר. לא כן. יותר בהיר, יותר קטמטם. כן. פודרה, אני רואה שאת משתמשת במק next to nothing powder. כן. מה את חושבת עליו? הוא בסדר, לפעמים הוא קצת עווה מדי. אז אני צריכה ממש ממש לנער את המברשת, כדי שזה לא יישאר לי כמו אבקה על הפנים. וואו, אני בשוק שאת אומרת את זה, כי קוראים לו next to nothing, והוא כמעט ולא נראה על הכל. אז ייתכן שאני לוקחת יותר מדי על המברשת. ייתכן שאת משתמשת במברשת פחות נכונה. יכול להיות שגם. עם איזה מברשת את משתמשת? את הגדול לא, השמני. לא, תגידי את האמת לכולם עכשיו, שהם ידעו את האמת. כשאני בנסיעות, אז יש לי כזה קטן מסכן אומלל, כאלה. יש לי אותו לפחות 30 שנה. תראו, תראו את הדבר הזה. אבל אני רוחצת אותו. אבל תראו, כאילו, גם עם שאריות של מייקאפ, תראו, האמא של אשלי והצנבק שהיא לא יכולה להסתובב עם מברשות כאלה. אני מתביישת. עכשיו תגידי להם גם את האמת, שגם בבית את לא משתמשת במברשות שלי. לא. אמרתי שאת לא משתמשת בהם כי את לא רוצה ללכלך אותם, כי את רוצה להראות אותם לאנשים. אני גם משוויצה, אבל אני גם משתמשת. מהגדולים אני משתמשת. אני מאוד מקווה. לא. זה רק לנסיעות. את האמא שלי. אני הרבה נוסעת. איך אני... קחי את המברשת, יש לך פה מקום לשים את המברשת. זה שאת בנסיעה זה לא אומר שאת צריכה לקחת את הכל קטן. פדיחות. אני רואה שיש לך את הסטרובינג סטיק של מייבלין. אני מאוד אוהבת אותו פה למעלה. מעניין מי נתן לך את זה. מישהי, אני שאני מאוד אוהבת. לסטומק, אני רואה שיש לך של מק גם את ברנס וגם את פיירי אימפקט. מה דעתך? הצבע לא מתאים לי. הצבע הזה, אני לא אוהבת אותו. זה כאלה מדי. הוא עושה לי צ'יקס של סבתא. אז למה זה פה? I took it, just in case. אבל לפעמים אני משתמשת בזה שגם את נתת לי. זה את אוהבת, זה של לייף, זה כן. כבר לא מייצרים את זה. כן, והוא, אני עושה כזה ויש על שלושתם, פחות ורוד. אוקיי, אז למה יש לך שלושה סמקים? שיהיה לי בבית, שיהיה לי, just in case. זה סומק? כן, זה סומק. או, לא ידעתי. את היית עושה עם זה היילייט? נכון. לא. עכשיו אני מבינה למה ההיילייט שלך כאב ונראה כתום. זה צבע של סומק, זה ורוד. זה לא היילייט. Oh gosh. Anyway, הצבע הזה לא טוב לי. אני לא חושבת שהצבע הזה לא טוב לך, אני פשוט חושבת שאת צריכה ממש מעט ממנו. הוא כנראה רק בחורף ובמיקום הנכון. הבעיה שאני מוצאת אצלך, אני מצטערת שאני אומרת בעיה. לא, זה בסדר. But it's the truth. את שמה סומק נורא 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 גבוה. וזה צבע שלא מתאים לגבוה. כי הוא לא מרים, הוא דווקא מחמם את הפנים. וזה צבע שאם את משתמשת בו, זה ממש על תפוחי הלחיים. ולא למשוך אותו כמו בשנות ה-80. זהו, עכשיו אני אסביר לך, כשאני למדתי כן, פור, אני הייתי עוד בבטן שלך. עוד לפני שהיית בבטן. אז כנראה שדברים השתנו. קצת, טוב, בסדר. אז היינו שמים פה והולכים לכיוון הרקה למעלה. נכון. תמיד היינו עושים סימן כזה עם היפרון, and from here, going up this way. אז היום אנחנו לא עושים את זה. והאזור, מה שאת עושה סומק, זה אזור היילייט. אהה. אייליינר. לא השתמשתי בו עדיין. מה, הוא כזה טוב, אני הבאתי לך אותו? כן. אז כן. אני רוצה אותו בחזרה אם את לא משתמשת בו. מתי הבאתי לך את זה? מזמן. אני חושבת שכשהייתי פה פעם שבוע, לפני 4 חודשים, את יכולה לקחת אותו חזרה מתנה. האייליינר של לוריאל אינפלבל, נהדר. תתחדשי. צלליות של רבלון קולורסטיי. כן. איך הם? אני אוהבת אותם. אני כן? לפעמים, כן, מאוד אוהבת אותם. אני מאוד אוהבת אותם. אני משחקת עם הצבעים. אין פה פיגמנט. הוא כבר ישן, הוא כמעט בגיל שלך. זה לא קשור. מה? אני חושבת שיש לי אותו אולי איזה 3 שנים. זה לא קשור אבל הפיגמנט. This is chalky. Yeah. ואין לו פיגמנט. אבל אני מאוד אוהבת את הירוקים האלה, ואין להשיג אותם יותר, לצבענו. אוקיי. ניסיתי בכל החברות. אז בואו אני אתן לכם טיפ, שאם יש צבעים שמצאתם
ואתם אוהבים, אבל האיכות של הצלליות הוא לא ממש כמו שהייתם רוצים. היא הייתה טובה בהתחלה, it's faked away, that's it. אבל מה שאפשר לעשות, הנה טיפ, זה שאפשר להשתמש בעיפרון, נגיד ירוק, לטשטש אותו על האפף, ואז לחזק עם הצלליות מעל, ואז זה ייתן לזה קצת יותר ריכוז של צבע ועמידות. זה קו הגאו. את הצבעים אני אוהבת. אז קוורגר באמת עושה צלליות ממש טובות, אבל הבאסה שאין לנו את קוורגר בארץ. כן. מאוד אוהבת את הצבעים האלה, אני משחקת איתם הרבה. מה שאני עושה זה, אני לוקחת את הבהיר, את זה, ואני עושה את הכל עד הגבה, ואז אני מאוד אוהבת את הצבע הזה, את האפור הזה, ואני שמה אותו על האפאף, ומטשטשת, מטשטשת. רואים שאת צופה בי. כן, ואז אני לוקחת מברשת של ליינר, כזה. למה הוא לא של AWB מייקאפ? I'm just saying. לא, זה עומד אצלי בתיק נסיעות, לכן כל הזמן. ואז אני לוקחת את זה, ואני לוקחת את השחור, ואני עושה אותו כאייליינר למעלה ולמטה. מאוד יפה. אה? מאוד יפה. מאוד יפה, ולפעמים במקום זה אני לוקחת את האפור הזה, את הסגול הזה, ואני שם אותו בפינות ומטשטשת. מאוד יפה. וזה יצא מאוד דרמטי. מאוד יפה. אני מאוד אוהבת את הדבר הזה. קודם כל הוא טוב נורא לנסיעות כי הוא קטן. אני אוהבת נסיעות. ואני אוהבת את הצבעים שלו. טוב, יש לא, לו... לא, באמת, הצלליות של קוורגר הן טובות. הנה, נגיד אם אני אגע בהם, כן. את תראי שבאמת אין פה מה להשוות. כן. תראי. לא, לא, כן. אין פה מה להשוות. קוורגר יותר טוב מרבלון בצלליות. אני לא, אבל יש לי אותו כל כך הרבה זמן. תחפשי, אולי בקנדה. הייתי. קוורגר אין להם ירקים? אין להם צועים אחרים. יש להם הרבה בכתומים, בבייג'ים, מה שאני לא יכולה ללכת. You should write them a letter. Yes, I will. חיפשתי כחול כאל, למשל. כן. בשביל פינות ולא מצאתי. בואו נראה איזה עוד עמים אמא שלי אוהבת. יש לך פה, אני רואה גם את הרבלון Ultra HD. הצבעים שאני ליום יום כאלה מאוד יפים ומעמידים. וזה נהדר. זה עמיד וטוב וזה... מאוד מרוצה. אוקיי, נעים לך לשפתיים? מאוד. והמחיר מצחיק אצלנו. כמה מאוד עולה? מאוד זול. אני חושבת ש-8.99, לפעמים $10 כשזה יקר. $10 קנדי זה 26 שקלים. כן. עזוי. את מאוד מאוד אוהבת אופרה. מאוד אוהבת אופרה. בוא נראה איזה גוונים יש לך. Girl Abroad. Of course. Charmed Me. ודאצ'ס, כן. ששלושתם מאוד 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 דומים, ואיזה אבל גב... זה הכי אוהבת. Girl Abroad. Girl Abroad. אני משתמשת אותו בקמצנות כדי שלא ייגמר. יש לי את העיפרון, העיברור הזה, יש לי גם של אנסטזיה, אבל לא הבאתי אותו איתי. אוקיי, עיפרון גבות של קלרינס. כן. F2 Light Brown, אוהבת אותו? כן. אוקיי, כן. כן, הוא מצוין, הצבע מצוין בשבילי, וזה הליפ ליינר. ליפ ליינר של... Avon. צריך להסביר לקהל מה זה. I used to be an Avon lady. Nobody knows what that is. Avon הוקם לפני כ-170 שנה בקליפורניה, בעקרת הבית אחד בבית, וזה נמכר איך אומרים, מדלת לדלת, בחוברות קטנים שנותנים כל שבועיים. הייתי Avon lady 33 שנים. ובואו נסביר להם שזה גם מאוד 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 זול. נגיד דבר כזה יכול להיות כמה דולרים בודדים. 2.99. הרבה מזה גם מיוצר בקנדה. נכון. בוא נגיד את האמת שהרוב לא ממש טוב, אבל יש כמה דברים שאפשר... מצוינים. כן, כמה דברים מצוינים. הליפ ליינר שלהם, הליפסיקים שלהם מצוינים, יש להם אי-שדוס לא רעים על הקרמים, אבל הם כולם היפו-אלרג'ניק by the way. אין דבר כזה. זה מה שהם אומרים, יפרונות מאוד טובים. יש להם גם תכשיטים ובגוד וכל הדברים האלה. זה חוברות כאלה קטנות. אני מאוד אוהבת את האייליינר שלהם, הם מאוד עמידים וגם הליפ ליינר שלהם. אוקיי, בואו נגם נגיד להם שבגלל שאימא שלי הייתה מוכרת את זה, אז היו כמויות של זה בבית. וזה סוג של המותג איפור הראשון שאני התנסיתי בו. והרבה מוצרי פנים של אייבון עשו לי מלא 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 חצ'קונים. תודה, אימא. ולי אימא. זה היה נהדר, נהדר, תודה, נהדר. תודה, אימא, על החצ'קונים. ולי זה היה נהדר, נהדר, נהדר. לי לא עשה חצ'קונים. כל אחד עם האור שלו. לא, אבל אחר כך הלכתי ללנקום ואסטלון. האמת שהמסקרה הקטנה הזו שהבאת של לנקום היא ממש טובה, כי השתמשתי בה עלייך. שנים את משתמשת בה. כן, אני מאוד מצוינת. זהו בעצם, אז את זה לזרוק? בואי נשאל את הקהל שלי. תענו לנו בתגובות, האם אמא שלי צריכה לזרוק את אלה? אני נורא אתגעגע אליהם. שיש לה אותם.
כמה זמן? 20 שנה. זה Ultimate 2 that doesn't exist. Yeah, Ultimate 2, oh, it's more than 2 years. המותג הזה לא קיים 15 שנה, אפילו יותר. וזה, מה זה IS? I have no idea. מה זה יכול להיות IS? איזשהו מייקאפ, אני כנראה שקיבלתי את זה באחד מהשופוס אוגמרט. זה יהיה הכל להפעם, מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה. אם אהבתם, לא לשכוח לעשות לייק. ולהירשם לערוץ אם אתם עוד לא רשומים, לחיצה כאן למטה על הירשם כמנוי ולא לשכוח להפעיל את הפעמון אם עוד לא הפעלתם. ואנחנו כמובן ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye. Bye.